ממרתף קטן בגבעת שמואל מפעילה יעל בניאל את עמותת בינינו שאוספת פריטים מיד שנייה ומוכרת אותם במחיר של עד 10 שקלים. בשבוע שעבר הציגה העמותה את מרכולתה בחנות הפופ-אפ שבדיזינגוף סנטר. רפי ברבירו היה שם. זה הפינה הכי מתוקה, אנשים מתיישבים שם עם כוס קפה. גל המחאה החברתית ששטף את ישראל הוביל לא מעט צעירים לפוליטיקה. אחרים לקחו אותו למקום של גמילות חסדים. שום דבר ביוקר המחיה לא באמת השתנה באופן מהותי. ובמחאה עצמה עלה לי איזשהו רעיון של קואופרטיב של בגדים. שלחתי הודעה לכל חברי הפייסבוק שלי שאני אוספת בגדים עבור מי שצריך, וכל מי שרוצה למסור לא זורקים יותר. יעל בניאל, אם חד-הורית, ממש לא מבינה למה חשוב שכולנו נרכוש מוצרים חדשים. אחרי הכל, מה רע בלהעביר את זה הלאה? בוקר, בסדר, מה נשמע? זה כל מה שהגיע אתמול. וואו, איזה יופי. הכל כבר מסודר, אפשר כבר למיין מבחינת מידות, בגדי ילדים, בגדי מבוגרים, מכנסיים, חליפות. בעיקרון אי אפשר למצוא בו בגדים מקומטים או בגדים שהם עם איזשהו קטם או איזשהו משהו. הכל פה במצב נקי, מריח, חדש, נעים. אפשר להחזיר את המחשבון לכיס. יעל וחבריה, אם תרצו מתווכים בלתי מוסמכים למוצרים מיד שנייה, לא מצליחים לייצר רווח מהעסק שלהם, והם גם לא מנסים. זה לא משהו שאמור להחזיק את עצמו לאורך זמן מטוב ליבם של אנשים בלבד, זה משהו שיחזיק את עצמו מטוב ליבו של הציבור כולו. מוכרים לקהילה דברים מטריפים בעד 20 שקלים, וגם ה-20 שקלים האלה יש להם ערך מוסף, כי זה חוזר לקהילה. השבוע העמותה קיבלה הזדמנות להציג את מרכולתה במשך שבוע בדיזינגוף סנטר, לשם הגיעו גם לא מעט פנים מוכרות שבאו לתרום את חלקם. הנה, כל זה חדש. כל דבר שעושים במדינה שלנו בשביל אנשים שצריכים עזרה, זה פוזיטיב, לא? אנחנו צריכים לשים הרבה כוח על זה. התיק הזה מנינט, התיק הזה מחנה לסלו, זה מאיה עזריאנט. החנות בגבעת שמואל, כך נראה, היא רק ההתחלה, ובקרוב אולי יקומו סניפים נוספים. אנחנו בעצם ניצור איזושהי קופה שתהווה סוג של רווחה אלטרנטיבית. אז אם יש לכם חולצה שכבר נמאס לכם ללבוש, אין טעם לזרוק, אפשר גם לתרום.